מחוץ. עכשיו, מה שקורה פה בעולם שלנו, עכשיו, ביחס לנפרדות שלנו, האם להרגיש את אותו רגש, האם זה טוב או רע, אז אתה יכול להגיד שזה טוב, אתה יכול להגיד שזה רע. מצד הנפרדות שלנו, כשאנחנו באים לשפוט את האחדות, אתה יכול להגיד שזה הכי טוב, אתה יכול להגיד שזה הכי רע. אבל שאתה באחדות, לא אכפת לך מה אמרו עליך בנפרדות. עכשיו, בן אדם פה בעולם הזה נמצא בתוך הטוב והרע. נמצא בתוך הטוב והרע. ושאומרים לך, תרגיש טוב מבפנים, הכוונה תשתחרר מהמקום שבו אתה רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת, תגיע למקום שבו גם הרע, טוב, גם הרע שווה בעיניך באותו מידה לטוב. זה הכוונה. כי כשאתה פה בשכל, חייב להיות טוב ורע. חייב. שאומרים לך, תתבונן פנימה, עוד, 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 עוד. הכוונה האמיתית של זה, יש כאלה שאומרים, תרגיש טוב מבפנים, תאהב את עצמך מסיבות פנימיות. אבל אין סיבה כזה סיבות פנימיות, כי כל סיבה זה כבר עוד פעם תלוי במשהו. הכוונה היא שבן אדם מתבונן פנימה כל כך עמוק, עד כדי כך שהוא יוצא מהשכל, יוצא מהאמונות, יוצא מהקיום, יוצא מהטוב, יוצא מהרע. וככל שאתה יותר נמצא גם שם, זה משנה לך את החוויה שאתה נמצא פה. זה הרעיון. מה הבנת לפני כן? מה הבנת? שככל שניכנס יותר ויותר לשורש, אז ונתחבר למקום הזה שאין הבדל בין טוב ורע, אז זה גם שינה את החוויה שלנו. של הטוב והרע, של הטוב והרע. אני לא יחד את שתי החוויות, אבל זה ישנה את החוויה שלנו. של הטוב והרע, של הטוב והרע זה שני. בסוף תגידי, זה טוב, זה רע, אבל תחווי את זה במקום של הנבדל. אוקיי, עכשיו, שנייה, רק משהו קטן. הוא אמר שיש לו זמן. כשאתה אומר, אם תדעי להגיע לתחושה הזאת גם בלי איקס, למשל, לזה אתה מתכוון? עוד פעם, עוד פעם. כן. כן. כשאני אומר למישהו, אם תוכל להשיג את זה בלי X, אני מתכוון להגיד לו, אם תשתחרר מהצורך להשיג את זה בכלל. שאומרים למישהו, אם תצליח לאהוב את עצמך בלי להיות תלוי בשום דבר, הכוונה היא שלא תהיה תלוי בזה שאתה רוצה לאהוב את עצמך. שמבחינך גם לסנוע את עצמך זה בסדר. למה? כי לסנוע את עצמך זה חלק מהמציאות. אין מה לעשות. כאלוהים. אלוהים אוהב את עצמו, שונא את עצמו. גם אוהב את עצמו, גם שונא את עצמו. זהו. אין, זה הכוונה. תאהב את עצמך מבפנים, הכוונה היא שאתה תתבונן כל כך פנימה, עד כדי כך שתצא החוצה מהמחויבות ללאהוב את עצמך. שונא את עצמי, אוהב את עצמי, וככה זה שנייה. זה אני, תחשבי שאת אלוהים. תחשבי שאת אלוהים, ואת מסתכלת על עצמך. מה את רואה? גם מציע אהבה, וגם מציע שנאה. היום מישהו שאל אותי, אמר לי, מה, אני כל כך רע? על איזה משהו? אמרתי לו, לא כל כך רע, אתה עוד יותר רע. אבל אתה גם אין סוף טוב. אלוהים, שתחשבי שאת המציאות, את המציאות, את מסתכלת על עצמך, ואת אומרת לעצמך, מה אני? אני גם הכי טובה, גם הכי רע, גם הכי שמחה, גם הכי עצובה. כל. אז כאילו כל קיים, אז הרע שהוא עושה, זה גם אתה בעצם, כי אתה זה אותו דבר. אם אסד יורה באנשים וזה, אז אסד הוא כל אחד מאיתנו. כל אחד מתעלל בדברים מסוימים, כן. אוקיי, מה הבנת? ש... עכשיו, שנייה, עכשיו לך, עכשיו, זה סוג של לבוש. כי אם אני אגיד למישהו, תשנא את עצמך וזה בסדר, אז נגיד, הוא לא מסוגל. אין, לא מסוגל. נגיד, הוא בחרדה, הוא רוצה לצאת מזה, אתה אומר, אתה רוצה לצאת מזה, גם חרדה זה חלק מהעניין. הוא לא מסוגל. סתם אמר לו סיפורים ותבין ותתבונן וזה וזה, אבל בסוף איפה זה מוביל? זה שגם החרדה זה טוב. איפה זה מוביל? לזה שגם לא להיות בחרדה זה רע. חרדה זה לא טוב, חרדה זה לא טוב, אבל גם לא להיות בחרדה זה מאוד רע. סתם, לא משנה, הכוונה שזה שווה, זה הכוונה. אוקיי, עד התחלת להסביר. כן, אני רוצה לחזור. כן. רק מה שאמרת זה ש כשחוזרים למקום הזה של האחדות, של אין הבדל בין טוב ורע, אז זה גם לא משנה ברמה של התחושה, של הרגש שאנחנו
שאת ממש שונאת את עצמך וזה ממש טוב לך. ואת ממש שונאת את עצמך וזה ממש רע לך. ואת ממש אוהבת את עצמך וזה ממש...